שלום מתן. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד. היום אנחנו נארח בתוכניתנו את מתן פרידמן, מאמן כושר אישי ומעשה מקצועי. יש לו גם קליניקה לעיסוי וגם כן, איפה אתה מאמן? אני מאמן, היום אני עושה אימונים אישיים בחוץ במספר מכונים. רחוב 4, ספייס ירקון, ואני עובד באילטון, מכון הכושר. מעולה. והיום נשאל אותו כמה שאלות, על קצת על ספורט, קצת על תזונה, ככה שהוא יספר לנו סיפורים, מה הוא עושה כדי להגיע לגוף הזה. מתן, כמטופל שהיה אצלי לפני, וואו. כמה שנים זה היה? התחלנו, הכרנו? בתחילת 2009. 2009, ואז הוא היה באמת במסעות של דוגמנות, נכון? הייתי בארצות הברית כמה שנים, תשמור על קשר. היינו בקשר בעצם גם תקופה מסוימת. כן, אבל כשחזרתי, ואז שחזרתי לארץ, חזרתי לקיבוץ, אבל הייתי בא לבקר אותך פעם בשבועיים, פעם שלושה שבועות למעקבים וכל זה, מאוד חשוב. נכון, ובוא תספר לנו באמת, תספר לנו גם כן, מה בארצות הברית, מה, איך הלך, כמה מילים ככה שלך. הלך מצוין, האמת שאני, יש לי מחשבות לחזור לשם בשלב יותר מאוחר, אני חזרתי בגלל חתונה של אחותי, בגלל קשר זוגי. אבל זה מה שבעצם נתן לי את המוטיבציה, הפגישה איתך ובעצם השינוי הראשוני שלי איתך היה השינוי הכי מדהים שהיה לי בחיים, וזה בעצם פתח לי ככה את העיניים ואת הרע ונתן לי מוטיבציה איך לנסות שם בכל תחום הפיטנס ודברים כאלה. מעולה, מעולה. כן, ואנחנו מצוינים. ופה עכשיו אנחנו כאן כרגע בשלב, נקרא לזה שלב התחלתי, בהמשך אנחנו נעשה עוד סרטוני וידאו ונראה את הקצב התקדמות. אמנם יש לך גוף גם ככה של דוגמן, אתלט וכולי וחתור והכל, אבל אנחנו, יותר. נכון, אנחנו נעשה גם יותר מזה, זה עדיין, אנחנו עדיין בחיתולים. בוא תספר לנו באמת על, קצת על התזונה שלך, על גימיקים, על מה אנשים אומרים לחדרי כושר, אתה יודע, כל מיני טיפ, אתה יודע, כל מיני דברים שככה צופים מעוניינים לשמוע. דברים שאני מבין ממני, לא מה שלמדתי ממך? גם וגם, גם אפשרי. וואו, אוקיי. מה שאני, אתה רוצה שנדבר על יותר על התזונה או על האימונים? גם על תזונה, גם על אימונים, מה ש... מה שמאוד מאוד מאוד חשוב, לא לזניח משוקל גוף, זה משהו שהוא בסופו של דבר, אומנם זה לא משהו שיכריע על המסה, אבל זה משהו שייתן לך יותר שמירה, ככל שתשלב משקל גוף, אתה אחר כך, אם תצא לחופשות, או אם נהיה לך הפסקה ארוכה מהאימונים, זה משהו שפחות יכול לשמור שההתדרדרות שלך תהיה יותר איטית, זה מה שאני ראיתי ולמדתי. שגם אם אתה בעלייה במסה ואתה בערך מוציא נגיד 2400 קלוריות, לא צריך פתאום להפגיז את הגוף ב-4.5, 5 בשביל באמת להיות מסה. אתה מספיק שאתה מכניס 600 קלוריות חכמות מעל מה שאתה מוציא, אתה כבר תעלה במסה, כי בסך הכל אנחנו רוצים מסה נקייה. נכון. להזין את, בעצם את השריר וששום דבר כמעט אחר לא ילך לתאי שומן ולנזלים. מבחינת אימונים, במה אתה מאמין? מבחינת אימונים בחדרי כושר, בדרופ סטים, סופר סטים, מה אתה עושה? מה אתה נותן למטופלים שלך, למתאמנים שלך לעשות? אני משלב, אני מאוד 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 מאמין בשילובים, גם אם אתה במסה, שלא כל האימון יהיה תקוע על 6-8 חזרות. אני נגיד לדוגמה, גם אם אני באימון של מסה חזרות נמוכות, אני בסופו של דבר אוהב לתת שתי סטים רק עם עמות ו-5 קילו כל צד, עד כישלון סופי. דרופ סט כזה? כן, אתמול היה נגיד אימון חזה, אז התחלתי במות בספסל, חזרתי לעמות בספסל ועשיתי 120 חזרות בלי הפסקה רק עם המות בשביל באמת להפעיל את כל הסיבים. אני אוהב אימונים אנאירובים, לקטים לדוגמה. בואו נסביר לצופים, כשמתן מספר על להפעיל את כל הסיבים, הכוונה כאן להתשיש את רוב הסיבים, וככל שאנחנו מתשישים יותר מהסיבים, ככה אנחנו יוצאים יותר פציעה מיקרוסקופית בתוך סיבי השריר, וזה דבר שבהמשך יוביל לגדילה. כמובן צריך לדעת לשים את האצבע על הדגש ולדעת שלא לעשות יותר מדי, לא להגיע לאובר טריינינג, כי אז הגוף שלנו יכול להגיע או לפציעה במקרה לא טוב, או בעצם לתהליך קטבולי, כלומר לפרק שריר, וזה גם אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים לבנות את השריר, אנחנו רוצים לשקם אותו. ומודעות זה דבר מאוד מאוד חשוב, אם נדברת על אובר טריינינג, ברגע שבן אדם מגיע לאובר טריינינג, הוא יכול להימנע מזה אם השינה שלו תהיה מעל 10 שעות, והתזונה שלו תהיה באמת בסערך קלורי חיובי. זאת אומרת שזה רק מראה לנו שזה מכלול של המון המון דברים. זאת אומרת, אני אומר שזה 100% מורכבים מ-25% בעצם ממשקולות, 25% באמת אימון אירובי, 25% תזונה, ועם 25% האחרים
הם, אני, מה שאני קורא להם הלייפסטייל, זה איפה שהמיינד שלך נמצא. סגנון חיים שלך. סגנון חיים, להיות באמת נטול סטרס, זה המנוחה הנכונה, זה שיהיה לך איזה סוג של אהבה בחיים, לתת בחזרה, זה לא חייב להיות אהבה לבת זוג, אבל לאהוב גם מה שאתה עושה, את הבריאות, זאת אומרת זה כאילו, זה הלייפסטייל הכללי, איך שאתה רואה חיים, איך שאתה רואה את החיים, להיות כל מיני ב... אתה יודע, גם לדעת, הכוונה כאן של מתן, בדרך כלל בין ערות לשינה, גם בבוקר שאנחנו ביקיצה וגם לפני השינה, אנחנו מפעילים במוח שלנו את גלי אלפא, פועלים גלי אלפא במוח שלנו, ואז אנחנו יכולים באמת לממש או להפעיל את התגובות מסוימות. כלומר, אם המטרה שלנו, ניתן דוגמה את שוורצנגר, שתמיד שהוא היה קטן, לפני שהוא היה הולך לישון, הוא היה חולם או חוזה את עצמו, זוכה על במת המנצחים במקום הראשון, ובאמת הוא השיג את המטרה הזאת, הוא טען שהיה לזה גם הרבה היבט מנטלי, ולא רק היבט של ספורט ותזונה וכו'. יש כאן הרבה... דרך אגב, אם הוא כבר מדבר, אני זוכר משהו מאוד מעניין, אני אישית לא עושה את זה, כי אני אישית שונא להסתכל עצמי במראות, אני יותר אוהב לדמיין וויז'לייז, אבל הוא היה אומר שהוא נגיד עבד על בייסף, הוא עבד מול המראה שהוא הרים, אז הוא הסתכל על היד שלו והוא דמיין איך היא גדלה, והוא אמר שזה עזר לו. שיש לזה גם כן כמובן לראות את הנולד הרבה פעמים, וברגע שרואים את זה ורואים את הדרך ורואים לאיפה אתה רוצה להגיע, אז מה שמעניין אותו זה הייתה הנקודה להגיע לשם. ועוד מה שאני חייב לציין שזה הלייפסטייל שבתקופות שלו, אני אגיד שאולי היה קצת יותר קל כי החיים היו יותר פשוטים והיה פחות יקר לחיות. אז אם זה שכירות, אולי בגלל המעמד שלו לא שם שכירות, אז לא היה לו דאגות, אז הוא היה צריך, הוא נתן את 100% שלו באמת במכון. ואז הוא היה מרוכז יותר באימונים, יותר בתזונה שלו, והיה... יכול להיות שזה חלק מההצלחה, יכול להיות שזה גנטיקה, המון דברים. זה המון המון, זה באמת, זה רק מראה לך שזה המון מכלול. זה לא רק לבוא ווואי, 100 קילו 6 חזרות, לאכול, ואתה חושב שאתה מסודר. זה הכל כמכלול. החיים מחוץ למכון ובתוך המכון. כמה עסקים אתה מאמין לעשות לקבוצות שרירים גדולות, למשל כמו גב, כמו רגליים, ככה בשביל הצופים שידעו ככה? אם נוריד רגע את התזונה מהמשוואה, שאני מאוד מאוד מאמין, בגלל זה אני אוהב להתאמן אימונים כבדים בסוף היום, כבר שיש את הנוטריטים שהגוף שלי כבר טעון ברוב הקלוריות, כדי שאני אוכל להוציא את זה באמת על האימון. אני מאמין בשילובים, קודם כל אני מאמין יותר ב-ABC, בשילוב של שריר גדול ושריר קטן. רק להסביר לצופים, ABC, הרעיון כאן לפצל את האימון, למשל שריר גדול, שריר קטן, כמו שאמר מתן, זה למשל לעבוד גב עם כתפיים, או רגליים עם יד אחורית, או חזה עם יד קדמית, או משהו בסגנון הזה. בדיוק. כשאתה בעצם, זה מאוד תלוי איזה חלקים אתה רוצה לשפר או לשים דגש, אבל אם דיברת על רגליים, אז אני מאמין שאתה צריך, בן אדם צריך להיות מודע איפה הוא נמצא, אם הוא מתאמן מתחיל, בינוני הוא מתקדם. אם הוא מתאמן מתחיל, זה אומר שהוא 6 חודשים ומטה. אם הוא מתאמן בינוני, זה אומר שהוא בין חצי שנה ל-14 חודש. אם הוא מתאמן מתקדם, כמובן עם כל ה-14 חודש שלהם רציפים ולא על הפסקה של חודשיים. אם הוא מתאמן מתקדם, זה כבר 1.5 ומעלה. אז זה עולה, מספר הסטים שלו מעמיסים זה לפי הרמה שלו. אם הוא בן אדם, אם הוא מתאמן מתקדם, הוא יכול להגיע ברגליים גם עד 25 סטים באימון, שזה בערך שעה ורבע רק לרגליים. ואז אם הוא מחליט שרוצה למשוך את זה לשעה 45, שזה בערך כבר הגבול המקסימלי, אז הוא יכול לשלב עם זה, להוסיף עוד 8 סטים שריר קטן. בדרך כלל אני לא עובר את ה-12 סטים שריר קטן, גם אם אני מאוד מאוד מתקדם. שריר קטן, הכוונה היא יד קדמית, יד אחורית, תאומים, משהו בסגנון הזה? כן, בכתפיים, בדיוק. בכתפיים, אוקיי. אז אתה אומר, 8-10 סטים בערך לשריר קטן, שריר גדול נותן לו מה שנקרא, כי יש תרגילים מורכבים. אתה מאמין בעיקר בתרגילים מורכבים, בתרגילים מבודדים, כמו למשל בנץ' פרס או דדליפט או סקואטים או כאלה זה? זהו, אני גיליתי דווקא באימון רגליים שיש איזה משהו שאני עושה, ואני עושה עם המתאמנים שלי, שאני עושה פעם אימון רגיל שאני מתחיל באמת מהמורכב, ואז אני עובר למבודד, ויש שיטה של נקראת התשה מוקדמת, שאם נגיד אני אמור לעשות את הסקוט, אז לפני הסקוט אני אבודד את הארבע קדמי במכונה, אני אגיד איתו להתשה שם, אני אגמור אותו, ואז אני אלך באמת לארבע קדמי לסקוט, ואז שאני לפני הדדליפט, אני אלך בעצם למקופפי ברך, שזה בעצם ההמסטרינג האחורי, ואני אתיש אותו בעצם במכונה המבודדת, ואז רק אחר כך דדליפט.
ואז אני, ואז באימון הבא אני הופך את זה. אוקיי, ניתן כמה הסברים גדולים שהבינו, שלא יהיה בשבילהם סינית. אז כשאני מדבר על תרגילים מורכבים, זה תרגילים כמו בנץ' פרס, לחיצת חזה, או כמו לחיצת כתפיים, מיליטרי פרס, קדימה, או דדליפט, או סקואט. זה בעצם תרגיל עיקרי שיש לו סינרגיסטים. נכון, תרגיל שהוא לא מבודד, הוא נעזר בשרירים נוספים. ועד אפשר להגיע לרמה. ועד אפשר להגיע, נכון, וגם מפעילים יותר יחידות מוטוריות. למשל, תרגיל של מתח, שנחשב לתרגיל מורכב, בהשוואה לתרגילים אחרים, למשל סקואט, בהשוואה ל-leg extension או leg flexion, כיפוף או פשיטת רגל לסקואט, אז בסקואט אנחנו מפעילים יותר יחידות מוטורית, אנחנו יוצאים יותר גירוי של גדילת שריר בעצם, ומה שאמר כאן נתן סיפר, שהרבה פעמים מתחיל מתרגילים מורכבים, והרבה פעמים מתרגילים פשוטים, להצ'יש את סיבי השריר וליצור מצב שהוא יעבור לתרגיל המורכב, כבר הסיבים יהיו עייפים מספיק, והוא יעזר בסיבי, נכון. בשרירים אגוניסטיים, כלומר שמסייעים לפעולה, ואז הוא באמת יגיע להדששה מוחלטת. וזה גם סוג של חימום טוב, לאימון מאוד מאוד אגרסיבי. לאימון מאוד מאוד אגרסיבי, ולפעמים ההדשה הזאת, כי ויכול להיות אמור לבוא יותר עייף לסקוואט, נותנת לי איזה סוג של דווקא פתיחה יותר טובה, ואני דווקא בא יותר מוכן, מרגיש יותר מוכן. אז זה הדבר הזה. אם אנחנו מדברים על חזה, שזה שריר שאני שם לב שבימינו כולם רוצים חזה מפותח. חזה ליד קדמית, זה כל הישראלים רוצים. חוץ מזה לא רוצים שום דבר, אבל יש להם רגליים דקות כאלה. כן, חשוב להם נגיד מאוד מאוד החזה, והם מתבלבלים, כי הם שמעו הרבה על עודף ידע זה גם לא טוב, הם שמעו הרבה על היום יש את הפורומים וכל אחד יכול לקרוא ומקבל מיליון ידע והם לא יודעים. אז הם מתבלבלים, חזה עליון, אני שומע הרבה מושגים של חזה אמצעי. אוקיי. אתה יודע, אני שומע הרבה מושגים, יש את החזה התחתון. נסביר לצופים שחזה יש שריר אחד, יש פקטורליס מייג'ור או פקטורליס מיינור. אנחנו מדברים על פקטורליס מייג'ור שהוא מתחבר לעצם החזה, והרעיון שלו בעצם אין חזה עליון, חזה תחתון, חזה אמצעי, יש חזה שריר אחד, בסיס, וכמובן שאפשר לעבוד על יותר על סיבים, יותר על החלק העליון, יותר על החלק התחתון, אבל זה אנשים שהם ברמה מתחילה בעניונית, צריכים לעבוד על תרגילים בסיסיים יותר מאשר על פיצולים שמתן מספר לנו שהוא שומע בחדרי הכושר שהוא מאמן בהם. בדיוק, אז נגיד לגבי אם ניקח את החזה, אז באמת יש את המתחילים בדרך כלל בתנועות גסות, גדולות של לחיצה, שזה בדרך כלל מוטות, או מכונות מאוד מאוד גדולות, שזה הלחיצה מדמות כמו רמות, ואז בעצם יש באמת את העניין של המשקוליות בודדות, שזה יתרון על המות, ואחר המשקוליות בודדות יעזור לך יותר במסה, המות יעזור לך יותר בכוח. המשקוליות בודדות באמת שזה נותן לך את היתרון של העוד קצת זווית למטה, ואז שאתה סוגר, ואתה מרגיש יותר בעצם full range of motion, הטווח תנועה הוא יותר גדול. באמת יש פה את הקטע של המות, שהיד שלך היא תמיד ככה. אתה לא יכול לקחת אותה לפה. נכון, אז כמה הסברים לצופים שלהבין שוב פעם שזה סינית. מה שמתי מתכוון זה דבר כזה, זה כשאתם עושים לחיצת חזה, בנץ' פרס, אז הגבול התחתון שלכם שאתם יורדים למתיחה של השריר, של החזה, הוא על החזה. אתם לא יכולים מתחת לחזה. וכשאתם עושים דמבלים, אז אתם יכולים למתוח את השריר החזה יותר. וגם יש את המשחק עם הדמבל, שאתה בעצם כמו פירמידה, אתה יכול לקחת אותו לפה, אז יש באמת תנועה של חזה שהיא נמתחת ומתכווצת. בלחיצה עם המות, אתה לא יכול באמצע התנועה, אלא אם כן ימציאו מוט מיוחד עם מסילה. כן, שחשבתי על זה. ואז אתה כאילו יכול שאתה מרים, אתה יכול לקחת את זה. בסדר, פטנט גימיק, אתה יודע. תקשיב, לא חשבו על זה, מוט מיוחד. נכון. עם שתי כאלה, אתה יודע, כמו הכחולים האלה של הגרעי. כשאתה יכול שאתה יורד, אתה מותח עוד יותר. מוט מיוחד, אפילו בתוך חלק מסמית משין, עם מסילה כזאת שהולכת ככה, וירידה. ואז כשאתה דוחף, אתה יכול, תוך כדי המסילה, ללחוץ. ואז זה מוט שמדמה כמו משקוליות בודדות. כי היתרון שלהם, שמשקוליות, שאתה יכול גם לטווח תנועה ולשחק עם הטווח תנועה בעצם. בדיוק. ואז אחרי המשקולות בודדות, בדרך כלל... דבר נוסף דרך אגב, אפרופו זה, בלחיצות דמבל לעומת לחיצות ברבל, עם שתי משקולות דמבל, אז תמיד יש, הקיבוץ הוא יותר מקסימלי, כי תמיד בלחיצה, אני תמיד אומר לאנשים, לסגור אפילו את החזה, ואז מגיעים לקיבוץ, לסופינציה של החזה, מקבצים את החזה עוד יותר. וזה יתרון נוסף, כמו שמתן ציין, על השריר. ובדרך כלל אנשים אוהבים לקנח, מה זה אנשים? זה כאילו, זה היגיון, זה גם מרגיש נכון, בכל בעצם המבודדים, שבעצם המנופים הם מתחקים מהגוף, ואז יש יותר עומס עם פחות משקל ופחות נפצעים, שזה מגוון רחב, זה היכולת הקבלים. שוב, אני מבין איתך על תרגיל כתרגיל, אבל יש, אתה יודע, גם בקבלים אתה יכול לעבוד על תחתון, עליון ו... כן, זוויות שונות בעצם. זוויות שונות, ויש את המכונות בעצם פרפר, של הסגירה, ויש
עוד איזה משהו שהוא סוג של מיסקונספשן כזה, שיש כאלה שיגידו שאני אישית אוהב לסיים בפול אובר, שהוא לא בסמית משין, פול אובר בספסל. חופשי? הוא חופשי. אומרים שפול אובר הוא תרגיל אגב, זה נכון אם הוא בא מהקו לקרוס. כן. אבל אם הוא בא במצב שאתה שוכב, אז אתה מותח את החזה. אז זה יותר, זה יותר כלוב החזה. נכון. אז פעם בשלושה אימונים אני אוהב לקנח בפול אובר. נסביר לצופים, הפול אובר שעושים, התרגיל הזה, זה בעצם תרגיל שעובד בעיקר על הסרטוס אנטריוריס, על שרירי המסור כאן, גם על החזה וגם מן הסתם על הגב, על התסמונת דורס, הוא מותח אותו. כשעושים אותו, כמו שמתן ציין, מפולי, ממכשיר פולי או מכשיר שעושים יד אחורית, אז באמת אפשר לבודד יותר את שרירי הגב בהשוואה לעבודה עם משקולת חופשית, כמו שהוא ציין. אז ברגע שבן אדם גם מאוד מאוד חשוב לו לבוא לאימון בהלך רוח הנכון, לא להרגיש לחוצים, ואז אתה עושה שטויות ויכול להתפצע, להרגיש שיש לך זמן בגלל זה, גם אם הוא מושה, אני אוהב לבוא שעה וחצי לפני, לא להרגיש לחוץ, לא להרגיש למהר. גם אתה יכול לתכנן את האימון, אתה רואה את החדר כושר, איך הוא, אתה לפעמים, אם הוא עמוס בשעות הלחץ, אז אנשים מתעצבנים כי תופסים להם את המכשירים, וכל הדברים האלה, החוסר נחת הזאת, העצבנות, המהירות, הסטרס הזה בתוך אימון, הוא יכול גם כן להוביל לפציעות, מיוחד אם אתה מרים משקלים מאוד מאוד גדולים. עדיף לבוא, להרגיש שיש לך זמן במכון. גם אם הוא אימון שעה, תבוא, תן לעצמך חלון זה עוד שעה וחצי, אולי תרצה לעשות בטן, אולי תצטרך לקחת קצת זמן, יותר זמן, לא למהר עם הדברים. באמת, מה אתה אומר שרירי הבטן, אפרופו בטן? מבחינת אימונים. בטן צריך מאוד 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 להיזהר, מיוחד שאתה במסה, ככל שאנחנו מתבגרים, הבטן, אם עובדים אותו לא נכון, הרבה אנשים מפעילים את המותן כסל בצורה מאוד מאוד חזקה. מותן כסל זה איליופסואס, זה שריר של הנדגים שעובר מכאן, ובעצם משהו קורה כשמותחים, כשעובדים עליו יותר, אז האגן מקבל צורה, תנועה כזאת סיבובית, נהיה כמו הליכה של קופים, לא יפה כאילו כל כך, וגם כן מקצר את השריר שם. ואז אנשים שמגזימים את זה, יכולים להיות איתך נגיד 8% מאוד מאוד חטובים, אבל אתה רואה שאם הם לא יהיו כל הזמן עם הבטן בפנים, הבטן שמודים, זה יהיה מכזה כאילו, כאילו קלס קטנה כזאת, כמו הבטן נשפכת, כמו סוג של התחלה של קילה כזה. וזה בגלל שהאגן מסתובב לקדימה, כלומר לאחור. וזה בגלל גם תרגילים לא נכונים, כמו לדוגמה, חוסר איזון לתרגילים, כלומר שעובדים יותר על האיליופסואס, על המותן כסל, ופחות על חלקים אחרים, אנטגוניסטים. או כמו מצב אנשים שעושים בטן עם ספסל בשיפוע שלילי, שהראש למטה, הרגליים למעלה, ושמים לך 60 קילו על החזה, לעבוד יותר מהאגו ולא מהשכל, אני לא מבין את זה, ואז הם עולים, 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 ונוצר להם הדבר הזה. דבר שהוא מאוד מאוד חמור בעיניי, כי גם אם קיבלת מסה מטורפת ואתה עכשיו רוצה להיפטר ממנה, תהיה בעשר ערך קלורי שלילי, תעשה הרבה אירובי, ותעזוב את המכון לזמן מסוים, המסה תירד. נכון. אבל החלק הזה אף פעם לא יכול לחזור לעצמו. זהו, זה לא, זה גם לא אסתטי. הצורה עצמה, זה לא, ולכן לא להגזים, אני מאוד מאוד אוהב לעשות שילובים של שלושה תרגילים שאני משחק ביניהם, שאחד מהם זה בעצם הלג רייזז, הרמות רגליים, בצורה נכונה אבל. בדרך כלל מקנח עם גלגלת, גלגלת זה משהו טוב מאוד לעבוד על טכניקה, אפילו אם אני נותן דגש, תרגיל מאוד קשה. אפילו אם אני נותן, יש לך פה גלגלת? לא, אין לי כאן. אפילו אם אני אביא פעם בגלגלת ואני אראה איך עושים את זה נכון, כי זה משהו שהרבה אנשים מתבלבלים, הם עושים חצי תנועה כי יותר חשוב להם לעלות חזרה. אני, שאני עושה עם מתאמנים שלי, שאני מתחיל, אני יותר נותן להם דגש בגלגלת. לרדת עד למטה? על האקצנטרי, אני אומר להם, אל תפחדו, תיפתחו, הכי הרבה אל תעלו. נכון. אבל אני תמיד שם להם יד על בית החזה, ואני מעלה אותם. זאת אומרת, אני יותר, בשביל ליצור אצלם טכניקה, אני יותר מרגיל גם את המוח, גיוס חיות מוטוריות והכל, בגלגלת מאוד חשוב, והאקצנטרי יותר. זאת אומרת, ממש לרדת, לרדת, למתח, למתוח, למתוח, אפילו להגיע עד הרצפה, אני אפילו אוהב לרדת עד הרצפה, להוריד טונוס, לתת לכל הגוף להיות מתוח, להוציא את כל האוויר, לקחת אוויר, למלות את הגוף באוויר, ואז לעלות. אבל מאוד מאוד חשוב לתרגל קודם כל אקצנטרית בגלגלת, כי זה נותן לך פתיחה של כל הגוף. אחרי שאתה כבר שולט באקצנטרי, אז כבר הקונצנטרי הוא לא בעיה. כן, כי זה כבר, זה נכון. זה נכון. זה העניין. וכפיפות פשוטות על הרצפה. כמה שפחות ממש לעלות. מספיק. עם רגליים 90 מעלות אתה מעדיף בדרך כלל? או רגליים ברצפה, איך אתה מעדיף? בדרך כלל מתחילים עם רגליים 90 מעלות כי זה באמת יותר נוח. ופחות מקשיטים את הגב גם הרבה אנשים. בדיוק.
וגם מספיק הזווית הקטנטנה הזאת, אני אוהב לעבוד איתם, למצוא את הזווית הנכונה הקטנטנה הזאת, ובצוח תנועה הקטן הזה... למעשה מספיק לנתק את השכמות מהרצפה כדי שהבטן תעבוד. לא צריך ממש לעלות לפעמים עד למעלה, או לעשות את זה צור... אתה יודע למה עולים עד למעלה גם. עולים עד למעלה כי בעצם זה יותר קל, כי זה התנופה הזאת. כי בעצם זה שטח מת שהוא לא ממש עובד על הבטן. ואז מה קורה? ואז הרבה אנשים מרגישים לחץ בעבוד השדרה. בחוליות, בעיקר אל 4, אל 5 יש קצת לחץ, הרבה אנשים שעושים זה בצורה לא נכונה. נכון, אנשים בדרך כלל עם עודף משקל, שהפלג גוף עליון שלהם שוקל המון, והם רק מתחילים, הם בכושר מאוד נמוך, הם אנשים האלה צריך לשים עליהם דגש, כי אנשים קלים וקטנים וצעירים יכולים לעלות בקלות, לעלות בקלות, לרדת, וזה כאילו גם לא ישנה כל כך הרבה אנשים כבדים, צריך מאוד להיזהר את ה... הם כאילו רואים את החבר'ה הצעירים עובדים, והם אומרים, הם רוצים ככה, אז הם עושים תנועה, והתנועה יכולה להיות לא נכונה, ואז אתה נפצע, ואז אתה לא מגיע חודשיים, ולא עושה כלום. אוקיי.